שאני בכלל לא בוחר, שרק חשבתי שאני בוחר, אוקיי? הבנתי שבכלל יש משהו ששולט בי ברצון. אז אמרתי, טוב, יש איזה מישהו שמתעלל בי, שולט בי, לא מבין מה קורה פה. אמרתי, בוא נתחיל להבין את העניין, אוקיי? ואז הלכתי עם ההתבוננות, מה זה הרצון, מה זה אני? אני זה הרצון שלי, אני זה המחשבה שלי, אני חושב את עצמי, המחשבה חושבת אותי, אני זה העולם שחושב שהוא. כל הווריאציות הקיימות, אולי אני בתוך חלום של עצמי, אולי העולם זה אני בכלל, כל האפשרויות הקיימות של האפשרויות, אוקיי? בסוף התהליך הבנתי שיש דבר אחד, שהוא עושה את התודעה שלי. בהתחלה זה היה את הרצון, קודם כל אתה מבין שהרצון הוא לא שלך, ואז אתה אומר, הכל קורה דרכי כאילו, ואחר כך אתה מבין שזה גם לא דרכי, כי גם אני לא שונה בכלל משום דבר אחר, כאילו, זה הכל קורה בכלל, זה לא הכל קורה דרכי, מי זה דרכי, מה זה אני בכלל, מה אני, מה קורה? כאילו יש מלא התרחשויות שאחד מהם זה אני, ואחד מהם זה אני רוצה, ואחד מהם זה אני לא רוצה, אחד מהם זה כואב לי, אחד מהם אפילו ישתו לי, אוקיי? כשאתה בתודעה הזאת, זה נקרא שכאילו מתבטלת לך התודעה. עכשיו, אתה לא באמת מתבטל לך התודעה. הכוונה שמתבטל לך ההגדרה של החוויה של אני אליעד רוצה. לא, זה יש מציאות שיש אליעד ויש זה וזה, ויש הרבה דברים, אחד מהם זה גם אליעד. ואז לדוגמה הייתי יותר בחוויה של אם יחתכו אותי או את השולחן זה אותו דבר. כי אז כל כולי הייתי התבוננתי על הדברים האלה, כאילו כל הראש שלי היה בנושא הזה. ומפה לשם, משם לפה, אחרי תקופה מסוימת כפי שאמרתי, כשאדם מתבונן בזה אז כאילו הישות שלו נעלמת, מה שזה נקרא ענווה. ענווה, זה לא אומר אני, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת, זה לא גם אני וגם אלוהים, יש רק אלוהים, אין עוד מלבדו, בסדר? ויש ישות אחת שהיא מנהלת את הכל, ואז פתאום מה שקורה לך, שאתה כאילו אתה מגלה שאתה בתוך חלום, שבעצם אתה בתוך חלום, חולמים אותך, חושבים אותך, מהווים אותך, יכול לך לקרוא לזה שהוא רוצה, ואז מה שקורה לך אחר כך, שהתודעה שלך בעצם, אתה אומר, רגע, אז אני, זה בכלל מי שחולם את החלום. ואז קודם כל, אתה כבר זה משתנה לך פה כל הסיפור. אתה מבין אותי, זה הכל עניין של התבוננות, זה לא, פשוט זה תהליך שקורה לך. ואז אתה נמצא באשליה של מה שעכשיו אמרתי, גם מה שאמרתי עכשיו זה סוג של אשליה. כי אמרתי, בסוף אתה תבין שאתה רוצה את זה ואז יהיה לך טוב, זה גם לא כל כך נכון. זה הרבה חוויות שאתה עובר בדרך, אוקיי? ואז אומר, אז אני רוצה את זה, אז הכל טוב, הכל טוב. אומר, אבל למה שאני ארצה כזה דבר? עכשיו, הקטע הוא שכמו שבן אדם עכשיו שואל את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה, כאשר הוא יגיע להבנה שהוא זה אלוהים, הוא גם ישאל את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה. אבל הוא לא ישאל על אלוהים למה הוא רוצה, הוא ישאל למה אני רוצה והוא יתכוון לאלוהים. כאילו, הוא ישאל למה אני רוצה בגוף ראשון. כאילו, הוא ישאל למה אלוהים רוצה בגוף ראשון. שזה בכלל חוויה אחרת לגמרי, הבנה אחרת לגמרי. ואז בעצם אתה מגלה דרך ההתבוננות הזאת הפנימית עוד יותר, מה בכלל מניע את אלוהים. ואז אתה בכלל מגלה שיש לך את המחוץ למקום ולזמן. שזה בכלל אחד. שזה האמת, שזה בכלל נקרא בכלל לגלות את אלוהים. ואחר כך אתה מגלה בכלל עוד משהו יותר גדול, יש משהו לפני זה, שבכלל מצד האמת הכל אחד. שאלוהים והמציאות זה בכלל אחד, ולפני ואחרי זה אחד, וזה גם נפרד. יש בזה הרבה פרספקטיבות. ואז דרך שסיימת להבין את זה, זהו, עכשיו זה עובד. והתוצאה, הכל אחד הזאת, התוצאה זה שאיזושהי הרגשת אושר ו... אז אני יכול להגיד לך שבדרך הייתי הרבה יותר מאושר מהיום. כאילו בהגדרה, בהגדרה. היום ברור שאני יותר מאושר מאתמול. הסבר. אבל, תסתכלי. מה? אתה לא יכול לחלוט את זה כל הזמן. הסבר מה זה... זהו. כשאתה... מסתובב בכדור הארץ בלי להבין מה אתה רוצה מעצמך, ופתאום אתה מתחיל להבין, רגע, יש איזה משהו אחר, יש איזה משהו פה. זה מה שהבחור קודם דיבר, צריך לומר? משה. זה מה שמשה דיבר על הנושא שבעולם הבא יש לך השגות, השגות אלוהות. מה זה נקרא השגות אלוהות? שאתה מבין את החובת האלוהים, מבין את רצונו, למה הוא רצה, למה הוא לא רצה, למה הוא רוצה דרכי, מבין את כל התהליכים. מה שנקרא כאילו עולם האמת. מה זה עולם האמת? אתה מתחיל לראות מה האמת, למה באמת זה קורה, למה פה, למה שם. אז בהתחלה זה מאוד כיף לך, אבל למה זה מאוד כיף לך? כי אתה, זה כמו בן אדם שאני שזוכה בלוטו, אז הוא מאוד שמח. אבל אחר כך אתה מתרגל לזה שטוב לך. לכן היום אני כאילו פחות שמח מקודם, אבל אף על פי כן מעדיף את זה, אה? שמעתי את ההרצאה על הקבצנים, אז אמרת שדווקא הבן אדם שנראה מסכן, הוא יש לו את ההצעה הכי טובה לתת לך. נכון. מה זה אומר בעצם? מאוד פשוט. אתה רוצה להסביר לך מה זה אומר? מה אתה שואל?
אני מבין מה זה אומר, אבל כאילו, יש לך התנגדות לזה. מה זאת אומרת? כי מי ש... יש לך דעה קדומה, יש כאילו, הוא מסכן, הוא קפצן, אתה לא רוצה להקשיב לו. אוקיי. אני אסביר למה הוא מתכוון. יש... רבי נחמן היה בחור מאוד חכם. אוקיי. תגיד שאתה מצטט אותו, דרך אגב, את זה קרה. הוא היחיד שאני מוכן, למרות שהוא אומר הפוך ממני, אני מוכן, הוא היחיד שאני יודע שהוא הסכים איתי. אה? אני מוכן להסביר למה, ויכול שתענה לו, למה דווקא... תכף, זו שאלה מאוד מעניינת. כי רבי נחמן לא היה שקרן. הרבה חברים שלך מקבילים לשיחות עם אלוהים. הכל מקביל. ושם אתה לא מצטט כלום. אני לא מכיר את הספר. זה סדרה. ואני אומר לך שאם תתעמק מספיק, תגלה שזה הפוך משיחות עם אלוהים. לא. מה אמרתי? שאם תתעמק. אני התעמקתי מאוד בשיחות עם אלוהים. לא, בשכל שלי. שתבין אותי, תבין שזה הפוך ממנו, שזה הפוך ממנו. אתה אפילו תבין שזה הפוך ממנו. סתם, בוא, עזוב, זה נושא אחר, סוף שנייה. יש סיפור של רבי נחמן שנקרא שיבת הקבצנים, מעשה משיבה קבצנים בספר סיפורי מעשיות. ושם רבי נחמן בעצם מדבר על מה שעכשיו דיברתי, על התפיסה הזאת של הזמן, של המקום, הוא מדבר, יש באתר פירוש של הסיפור. בסדר, יש כאילו זה סיפור ארוך, שיש גם פירוש שלו, שאני מסביר את הנושא. ומה שבעצם שם רבי נחמן מדבר, שמי שהציל, רבי נחמן בעצם אומר שהאדם דומה, למה דומה האדם? האדם דומה לילד שהלך לאיבוד ביער. האדם הלך לאיבוד ביער, הוא לא יודע מי הוא, מה הוא, חיות טורפות וזה וזה. אז מי שמציל אותו זה בעצם קבצן. מה הכוונה קבצן? מישהו כזה זקן. עכשיו, מה הסיפור בקבצנים? הקבצנים, אותו קבצן שהציל את הילדים שהלכו לאיבוד ביער, הוא היה עיוור, חרש, כבד פה, ללא ידיים, ללא רגליים, עם צוואר עקום ועם גיבנת. כאילו, אתה אומר, זה בכלל, זה כאילו תחתית המין האנושי. בוא נגאל אותו מייסוריו, בסדר? הוא בכלל גם קבצן, גם מקבץ נדבות. ובכלל גם, הם חשבו שהוא לא מבין אותם. בכלל זה, והוא הציל אותם. מה זה אומר? ואני בעצם הסברתי שם מה הנושא של הקבצנים. ובכל המודל של הסיפור שמה שרבי נחמן מספר, ושהקבצן אומר לילדים, אני אתן לכם את החיים טובים שלי. אני אתן לכם את כי כולם סובלים ולי טוב. ולי טוב הם בפנים, ולהם טוב הם בחוץ, והם רוצים את החיים טובים שלי, ואפילו העשירים מסכימים שיש לי חיים טובים. וכל, זה כאילו, רבי נחמן בעצם מנפץ את הקונספט של מה זה חיים טובים. עכשיו, לדוגמה הוא מביא שם הנושא, שהקבצן החרש אמר, כולם... אף פעם לא טוב להם, כי הם תמיד מדברים על מה שחסר להם. גם שמישהו אומר, קניתי רכב חדש, הוא בעצם אומר, תראה, היה חסר לי רכב. כל מה שהוא אומר, היי, התחתנתי, זה כאילו, תראה, אני מרגיש בודד, אני מרגיש רע לי שאני לבד, אז תראה איך אני שמח ש... אף אחד לא באמת נהנה מהדברים כפי מה שהם. כולם מחפשים סיבות למה להיות שמחים. אבל הקבצן אחרי שאמר, אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. עכשיו, כי אני כאילו טוב לי, לא בגלל שיש לי, אלא בגלל שלא חסר לי. זה משהו אחר, שכאילו העדר הרצון. אני לא חווה נפרדות, לכן טוב לי. לא כי יש לי את מה שאני רוצה, אלא כי אין לי התנגדות ביני לבין המציאות. עכשיו, הקבצנים האלה נחשבו לנחותים. מה זה אומר באנלוגיה אלינו? זה אומר שכאשר אני מסביר משהו מסוים, לדוגמה, אז בן אדם שמהצד שומע, כאילו, לפי הפרוטוקול, אם אתם רוצים לדעת, ההגדרה של משוגע במילון זה מה שאני אומר. כאילו, אם נצטרך להגדיר מה זה חכם ומה זה משוגע בשפה האנושית, אז אני נכנס לרובריקת... הדברים שאני אומר נכנסים לרובריקת המשוגע. למה נכנסים לרובריקת המשוגע? כי הם נוגדים את ההיגיון הבסיסי. ההיגיון הבסיסי אומר שזה נפרד, וזהו. ואני אומר שזה גם נפרד וגם אחד בו זמנית, שזה גם קם וגם לא קם בו זה. אני כאילו לוקח את הקצה האחרון של השכל, אומר לך שזה שניים, אני מחזה אחד. כאילו, הפוך על הכל. שזה ההגדרה, זה... כי גם המשוגעים בבית משוגעים, הם עדיין מסכימים שזה חדר ושזה כדור הארץ, יש להם עדיין הסכמות בסיסיות, אבל אני כאילו משולל את כל מה שהשכל אומר, אני שולל אותו, הכל. אבל... זה עליסה בארץ הפלאות. לא, עליסה בארץ הפלאות לא כל כך טוב, אבל שנייה, מה אני בא לומר בזה? שכאשר האדם שומע את ה... שכאשר האדם שומע את ההבנה שלי, אני כביכול... נחשב בעיניו לקבצן, בלי ידיים, בלי רגליים וכו' וכו'. למה? למה זה ככה נחשב? כי ההבנה הזאת כאילו מנטרלת לך את המרוץ של החיים, מנטרלת לך את הרצון להיות וכו' וכו'.
אבל מה שרבי נחם בא ללמד אותך, תדע לך שההבנה הזאת היא זאת שתגאל אותך. זה הרעיון. הבנת את הכוונה? כאילו כלפי חוץ אתה מזלזל, אתה אומר, עזוב, הוא לא מבין, הוא עיוור, הוא לא רואה מה קורה פה, הוא לא שומע, הוא לא מבין, הוא לא שומע, הוא כנראה לא ראה עולם, הוא לא הלך לטייל, הוא כנראה לא עושה שום דבר. אבל רבי נחם אומר, הקבצן הזה, זה שאתה אומר שהוא לא רואה, לא שומע, הוא חי חיים טובים, ואם תצמד להבנה שלא תהיה חיים טובים כמוהו. אז זה אחר אותו דבר, אומר בשיחות עם אלוהים. את החוכמות הכי גדולות אתה תקבל מפשוטי העם, ולא מהמאסטר. יכול להיות, אני לא ניכנס עכשיו להשוואות, לא יודע זאת. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה, ונמשיך בעוד כמה דקות.